הסיבות העיקריות שאנשים לא מצליחים לרדת במשקל? זה בגלל שמה שהם מנסים לעשות והמטרה הסופית שלהם זה ירידה במשקל. אני תמיד אומרת לגברים ונשים שמצטרפים לתוכנית שלי, מה המטרה לא ירידה במשקל? בעצם בשביל מה אתם רוצים לרדת במשקל? אם תרדו במשקל, מה יקרה בחיים שלכם? מה ישתנה? מה תקבלו שאתם רוצים ואין לכם? מה יצא מהחיים שלכם שיש כרגע שמפריע לכם? העניין הוא כזה, שאנחנו עושים את הירידה במשקל. זאת אומרת, איזשהו מספר מגי שמופיע על איזה צג של מכשיר, שזה מה שקובע את ההצלחה שלנו, את הכישלון, את הדימוי העצמי, האם אני בריאה או חולה, האם אני נראית טוב או נראית רע. בעצם המספר הוא זה שמייצג את זה, במקום שלקחת את המטרות עצמן. אני רוצה להיראות טוב, אני רוצה להרגיש טוב, אני רוצה לדעת שאני אוכלת בצורה בריאה, שבריאה לגוף ולנפש שלי, ואז מה קורה? אני רוצה לדוגמה להיות מסוגלת לעלות במדרגות בלי להתנשף, אני רוצה להיות מסוגלת לשבת על הרצפה עם הנכדים שלי או הילדים שלי. וכשאנחנו שמים בראש ובפני העיניים שלנו את המטרה העיקרית, האם זה באמת משנה אם זה ב-X קילוגרם או ב-X פלוס 1 או X מינוס 1 או אפילו X פלוס 2 או 3? אם אני נראה טוב, אני נראה טוב במראה, אני לא נראה טוב לפי קילוגרמים על המשקל. מה קורה? אני אתן לכם דוגמה. בסדר, חבר מאוד טוב שלי עשה דיאטה, אחת מיני רבות שהוא עושה במשך השנים. הוא ירד במשקל הרבה, והוא מקנדה, הוא ירד במשקל הרבה, והוא היה מאוד מרוצה, אבל הוא אמר, יש לי עוד 2 פאונד למשקל היעד שלי. מה זאת אומרת? זאת אומרת, הוא ירד משהו כמו איזה 18 פאונד, שזה שווה ערך משהו כמו 10 קילו, אבל נשארה לו עוד קילו אחד להגיע למשקל היעד שלו. זאת אומרת שמבחינת המנטליות דיאטה שלו, זאת אומרת מבחינת המיינדסט שלו, איפה שהוא נמצא, הוא עוד לא הצליח. הוא נראה טוב, הוא מרגיש טוב, הוא דיבר על השיפור שזה עשה בביצועי ספורט שלו, אבל הוא עוד לא בהצלחה. כי עדיין נשארה עוד קילוגרם למשקל היעד שלו. אז יש לו עוד קילו להצליח להגיע למשקל היעד. תגידו, זה באמת הגיוני לכם? אני אומרת לכם, אם אתם רוצים באמת לרדת במשקל בצורה כזאת שנשמרת, תפסיקו לחשוב על ירידה במשקל. תתחילו לחשוב על מה שבאמת אנחנו בשבילו רוצים לרדת במשקל, שהיעד שלכם לא יהיה איזה מספר. משום מה אנחנו מוסרים לנו את המסר שאנחנו יכולים לבחור כמה נשקל. זאת אומרת, אני יכולה להגיד שאני לפי, לא יודעת, אולי איזה זמן בעבר שהייתי, או איזה דיאטה שמבטיחים לי ירידה של איקס קילוגרם ומשהו, אני אמורה, או איזה נוסחה שנתנו לי באיזה אפליקציה בטלפון, אני אמורה להישקל איקס קילוגרם. אבל האמת, המשקל גוף שלנו מושפע מכל כך הרבה דברים. לא רק ממה שאנחנו אוכלים, ברור שגם ממה שאנחנו אוכלים, אבל זה גם מושפע ממבנה הגוף שנולדנו איתו, מהגנטיקה שלנו, מחוויות הילדות שלנו, ממה שאימא שלנו אכלה בזמן שהיא הייתה בהיריון איתנו, מכמה דיאטות עשינו, מה הגיל שלנו, מה המצב ההורמונלי שלנו, מה הצו הנפשי שלנו, הרי סטרס משפיע על משקל הגוף. וגם העניין הוא כזה, אנשים שרוצים לרדת במשקל, הם לא רוצים לרדת במשקל, הם רוצים להיפטר מעודפי שומן שגורמים להם חוסר נוחות או ירידה באיכות החיים. אם זה בגלל המראה, אם זה בגלל התפקוד, אם זה בגלל האסתטיקה, כאילו אם זה בגלל המצב הבריאותי. אז אני אומרת, בואו נפסיק לדבר על ירידה במשקל, ונתחיל לדבר על המטרות האמיתיות שאנחנו רוצים בשבילן לאמץ אכילה בריאה. לא דיאטה, אכילה בריאה כדרך חיים.
לא משקל, אלא להיפטר מעודפי שומן לא בריאים שגורמים לנו לחוסר נוחות או לירידה. אני רוצה להיראות טוב, לגיטימי. אבל מה? אם אני X קילו או פחות, אני נראה טוב, ואם אני X קילוגרם פלוס 1 או פלוס 2, אני לא נראה טוב? אולי אני באותה מידה בבגדים. אז האם זה באמת כזה משנה? בואו נצא מהמנטליות דיאטה הזאת של להיצמד לאיזשהו משקל יעד. בואו נדבר על המטרות האמיתיות שבשבילן אנחנו רוצים להיפטר מעודפי שומן, או לאמץ הרגלי אכילה בריאים יותר, כדי להיות יותר בשליטה, כדי להיות בריאים. בואו נדבר בשפת אמת, לא באיזה מנטליות דיאטה שפשוט גורמת לנו כל הזמן להיות בחוויה של עוד לא הצלחנו. רוצים להצליח? תתחילו לחשוב על המטרות העיקריות שלכם, ולא על דיאטה, אלא על דרך חיים. מקווה שהמסר של זה, גם בימים אלה, נותן לכם קצת השראה. כי דווקא עכשיו, בזמן מלחמה, בזמן של משבר, כל הזמן אנחנו דואגים, מה יקרה? אני אעלה במשקל, אני אעלה במשקל, אני אעלה במשקל, אני אוכלת עוגות, אני אעלה במשקל. אז עזבו את המשקל, תחשבו על הבריאות, תחשבו על הרגלי חיים. תחשבו מה אני יכולה לעשות כדי להוריד נזקים באכילה שלי. ותזכרו, כל פעם שוויתרתם על איזה פרוסת עוגה, זה ווין. בואו נחגוג את ההצלחות. למה כל הזמן להיות בחסר? אני עוד לא שם כי חסר לי 2 קילו. אני לא באכילה בריאה כי היום אכלתי עוגה. בסדר, אכלת עוגה, אבל האם אם לא תאכלי עוגה עכשיו, עד עם סוף היום, ואחת רק קצת, אולי זה לא סוף העולם. בואו נהיה קצת רכים יותר מעצמנו. בואו נגיד, אמרת לא תודה פעם אחת כשרצית, זה ווין, תתפרחי לעצמך לשכם. וכשעד אנחנו נעצים את הדברים הטובים, כן? ירדת במשקל, או יותר נכון, כן? חלק מהרקמת שומן העודפת הצטמקה ועצמך על זה, תדברי על זה, על כמה שעצמך, שאולי המידה שלך יותר קטנה, אולי את מרגישה יותר טוב, אולי את מרגישה ששיפרת את הרגלי הבריאה, את הרגלי האכילה שלך, בלי אבלים, אבל עוד לא זה, אבל נשארו עוד כאילו, אבל, בואו נצא מהאבל, כי זה חבל. בואו נהיה בחוויית ההצלחה, במחתרות האמיתיות שלנו, ולא בכל מיני תכתיבים חברתיים שבעצם רק גורמים לנו ההרגשה של כישלון. אני מקווה שזה נותן לכם קצת כוח, מוטיבציה והשראה לימים אלה, ואם אהבתם, שתפו, תעשו לייק, תגידו מה אתם חושבים, ואל תשכחו להסתכל על הקורס הדיגיטלי משקל בריא בראש חופשי. הקישור נמצא כאן בווידאו. שיהיה לכם יום שקט ושלב. ביי ביי.